אז הסוגיה הראשונה שאנחנו רוצים לדבר עליה היום, חבר'ה, בפן התוכן, שורה גם היא, די עובד בשפה של המפגשים הקודמים, לאפיון מערכות מידע והתפקידים שלהם. אבל בעוד שאנחנו דיברנו במפגש הקודם על אפיון מערכות מידע לעסקים, בין היתר בהתאם לדרג ההיררכי, הדרג בהיררכי הארגונית ש... אליו קשורה מערכת המידע, ועשינו זאת באופן כללי, בלי לנקוב בשמות של מערכות, או בלי להגדיר בצורה ברורה מה הן עושות, במודל ההיררכי, מודל אנתוני, בעצם התמקדנו בסוג המערכת, מבחינת רמת הפירוט של המידע, ככלי להתאמה לרמה הניהולית המתאימה לה. אחר כך דיברנו על מודל הסריג האסטרטגי, שהוא בכלל לא מודל שקשור להתאמה של מערכות מידע, אלא קשור בפן הניהולי לאופן או למידה שבה מקצים משאבים לשימור ותחזוקת מערכות מידע בהווה אל מול הצורך ליישום מערכות מידע מתקדמות בעתיד כתנאי לסגסוג ולהמשך שמירה או שיפור אפילו של היתרון התחרותי. כל מה שאמרתי כעת בעל פה ולא הצגתי בצורה כתובה, מופיע במערך השיעור בחלק הקודם שלו בצורה מאוד מפורטת. זו הסיבה שאני רק מזכיר למי שבמקרה היה איתנו במפגש הקודם. כעת, כשאנחנו מדברים על מערכות מידע מבחינת אפיון נקודתי יותר, הגישה שאותה נאמץ בהיבט תיאור מערכות מידע תהיה הגישה הפונקציונלית. כשמדבר על פונקציונליות, אני מדבר בעצם על התפקיד, תכלס, מה המערכת עושה, איזה בעל תפקיד, לא רק דרג, איזה בעל תפקיד או בעלי תפקידים עשויים להשתמש בה. חשוב להדגיש שכל הדיון בסוגי מערכות ורמות הפונקציונליות שלהן, כפוף למידה רבה של שינויים ובעולם האמיתי, הפונקציות וההקשרים שבהן מערכות מידע פועלות, ומן הסתם רחב הרבה יותר. אנחנו תוחמים את מגרש המשחקים שלנו בהפרדה מאוד בסיסית שמחייבת אתכם, ואנחנו גם צמודים בהקשר הזה לאותה הבחנה עקרונית שבוצעה גם בשיעורים המקוונים בפרס פור יו של מרצה הקורס דוקטור עמוס ברנס. אז בכפוף לכך, בואו נתחיל. ואני מתחיל עם טענה מאוד פשוטה. אם אני רוצה לדעת באיזה או באיזו מערכת מידע, אני כנראה משתמש בכל מקרה, בכל ארגון, במישור הפרטי. אז קל מאוד לדבר על תוכנות כמו, שפה פשוטה, אופיס. תוכנות כמו אופיס או תוכנות מקבילות של אפל או של חבילת היישומים של גוגל, הן תוכנות שמוגדרות ברמה הקלאסית בתור תוכנות שקשורות לאוטומציה, משרדית, זה נקרא OAS, Office Automation System, ויש לזה התייחסות גם במטלה המסכמת, אבל בצורה של טענה. עכשיו תבואו ותגידו, רגע שייק, אתה מצחיק אותנו, מה בדיוק אוטומטי בלפתוח מסמך וורד ולהתחיל להקליד לתוכו? אז אתם צודקים, ואכן תצטרכו לצאת אחורה במנהרת הזמן, כדי לבוא ולנסות להתחקות עקרונית אחר מצב שבו הכתיבה הייתה רק ידנית או עם איזושהי מכונת כתיבה אנלוגית. אבל במובן הרחב, אם אנחנו מדברים על תהליכים של אוטומציה משרדית מעבר לאופיס אוקיי, כהדגמה כפי שמופיע גם במצגות, אז אנחנו בהחלט יכולים לדבר על תוכנות כגון הנהלת חשבונות, או על תוכנות כגון ניהול הזמנות, או אפילו אני אומר בזהירות רבה, מערכות פשוטות שקשורות לשיווק או לסחר אלקטרוני. הטיעון הבסיסי אומר שאם ניתן לחשוב על מערכת שבעבר או בפוטנציה או בארגונים קטנים מחקו את המיותר, היו נוהגים להשתמש בהם בתהליכים או בטכניקות תיעוד ידניות, והנה, הוציאו או הקימו מערכת בחברה שהופכת את התהליך ליותר אוטומטי, כי היא ממש מזהה מתי אני נכנס או יוצא מהעבודה, כי היא ממש יודעת לבצע משלוח של החשבונית ללקוח, במקום להידרש למשלוח ידני או בדואר ישראל רחמנא ליצלן. אז כל אלו דוגמאות לאוטומציה משרדית, ואנחנו נראה זאת כעת בתור הבסיס הראשוני להגדרותינו בהקשר הזה. הנה. מערכת אוטומציה משרדית היא מערכת ממוחשבת
שאמורה להגדיל את היעילות בפן המשרדי, עיבוד תמלילים, הצגות, דואר אלקטרוני, זימון פגישות אוטומטי וכן הלאה. היא משרתת את כל הדרגים בארגון, לפחות פוטנציאלית, היא בדרך כלל לצרכים פנימיים, ולרוב, או בהרבה מקרים, היא או המערכת הראשונה אליה נחשפים העובדים, או המערכת הנפוצה ביותר. כי לא משנה איפה אתה עובד, תהיה לך איזושהי תקשורת ארגונית שמבוססת על היישומים הללו. התחלופה המהירה והצעירות היחסית קשורה לעניין הגרסאות, זה קצת פחות קריטי מבחינתי, ורק צריך להכיר את ההגדרה ברמתה הבסיסית. אגב, רואים פה אפילו צילום של האופיס, אז די מזכיר למה הכוונה. אוקיי, הבנתי שי, אז אם יש מערכת שכמעט כולם משתמשים בה, והיא בסך הכל כלי ליישומים אלקטרונים, שאולי יהיו אנלוגיים בעברם ברמה מסוימת, זו מערכת של אוטומציה משרדית, כאמור כאופיס ותוכנות לניהול דואר אלקטרוני או ניהול פגישות אוטומטי, אלו הן ההדגמות. טוב, לא כזה סקסי בעינינו שייקה, לא עבור זה בנו, ואתם צודקים. אנחנו עוברים מיד, יש כאן כל מיני שאלות שאני ברשותכם לא עובר עליהן, אבל יש להן פתרונות מלאים למי שרוצה להבין קצת יותר לפני שהוא גולש לעבודה גם בצורה אקטיבית, בסדר? ואני עובר לסוג השני של המערכות. עכשיו אני מציג את המערכות פחות או יותר לפי סדר הופעתן במצגות, לאו דווקא לפי איזשהו קונטקסט לוגי, וצריך להכירן בעיקר ברמה המושגית. אז הסוג השני, אלו הן מערכות של DSS. Decision Support System. עכשיו, מערכות תומכות החלטה. ונשאלת השאלה, מה זאת אומרת? כמעט כל מערכת אמורה לתמוך החלטה, אולי במקרה אופיס לא, אבל כל מערכת מידע שאנחנו מכירים אמור לתמוך בהחלטה, כן? רשימה מערכת לזימון תורים, או כמובן מערכת שמפיקה דוחות ניהוליים ומערכת הזמנות, בין היתר יש תוצרים שהם תומכי החלטה. אז האם ניתן לומר שכל מערכת שבסוף מספקת איזשהו תוצר אינפורמטיבי שאפשר להתבסס עליו לקבלת החלטות, זו מערכת DSS? ובצורה קצת מפתיעה ואולי אפילו אוקסימורונית, התשובה היא לא. מערכת DSS, תומכת החלטה, משמשת אותנו כשאנחנו רוצים להגדיר מערכות שהן מאוד מתוחכמות בסוגי העיבודים ומקורות המידע שמהן הן ניזונות. ולמה הכוונה? אני יכול לספר לכם, אחי עבד בסטארט-אפ, לא נגיד שמות וכאלה, שהיה מאפיין ובונה האמת, מתאים, תופר לפי דרישת הלקוחות, מערכות DSS, תומכות החלטה מבחינת ביצועים עסקיים. ודוגמה לאופן שבו המערכת הייתה פועלת, אני אף פעם לא נכנסתי לזה לאובי הקורה, זה כמובן מאוד מורכב, זו מערכת שידעה, למשל עבור רשתות מרקולים, לבוא ולנטר בזמן אמת או בקירוב לזה, תלוי בסוג הפעילות ותלוי בפרק הזמן, כמה מחירות יש בסניף, טוב זה לא בעיה, מה מתוחכם בזה, בסדר, כיצד מבצע או קופון או פעולה משפיעה על המחירות הללו, ניתוח סטטיסטי, השוואתי, ביחס לתקופות קודמות, ומה קורה באותן תקופות בקרב המתחרים, שתבואו ותגידו איך יודעים מה קורה במתחרים. אז יש כל מיני שיטות לבוא ולגזור מתוך הנתונים של הדוחות, ערכים מקורבים וכולי, לא נכנסתי לזה, אולי אני טועה בדרך האפיון, אבל זה היה הרעיון המרכזי. ומה כל כך יפה במערכת כדוגמת זו, שזה לא סתם להוציא לך, הנה דוח, הנה המחירות. לא, לא, לא. אתה ביצעת פעולה שאמורה להוביל לשיפור מסוים. אני המערכת מסוגלת בכלים סטטיסטיים, באלגוריתם ייחודי, שבמקרים רבים גם נרשם כפטנט, כי בדרך כלל מדובר בחשיבה די חדשנית, ומחוץ לקופסה ברמת התוצרים, יודעת ממש למדוד את האימפקט של מה שנעשה, לאבד את המידע בצורה מתוחכמת, עם כלים סטטיסטיים מתקדמים בהרבה מקרים, לשלב נתונים, גם כאלו שהם מתוך הארגון, וגם כאלו שהם מחוצה לו, ולייצר מהכל איזשהו פסיפס שמראה את המשמעות של החלטה, או החלטה פוטנציאלית, בצורה הרבה יותר רחבה ממה שניתן להסיק, על בסיס איזשהו דוח, או מה שנקרא שאילתה בסיסית.
עכשיו, יש הרבה פירמות שעוסקות בזה, ספציפית אני מכיר את וריקס, יש עוד חברות, יש חברות שלוקחות את היישומים הבסיסיים ופשוט אפשר להוסיף עליהם מודולים שקשורים לזה, גם במערכות לכאורה סטנדרטיות כמו סיילספורס, ב-ERP וכן הלאה, אנחנו לא נכנסים לעובי הקורה בהקשר הזה, אלא כאמור בעיקר מבינים את המושג. אז אם ככה שייקה, תגיד את זה עוד פעם במשפט ואז תראה לנו, מערכות DSS תומכות החלטה, הן מערכות שהן בשפה קצת גסה, הדור הבא של מערכות מידע ניהוליות, במובן החדשנות שלהן, במובן הכלים והשיטות המתקדמות והיצירתיות שהן משתמשים בהן, וגם בפן מקורות המידע, שהן לאו דווקא הפועל יוצא ממערכת ספציפית מסוימת. בואו נראה גם בצורה כתובה, הנה פה, ראשי תיבות של Decision Support System, מערכת תומכת החלטה, היא מיועדת לדרג הניהולי, בדרך כלל לניהול ביניים אבל לא תמיד, ומי שאומר שייקה, גם MIS ממודל אנתוני, זו מערכת תומכת החלטה, אז מה ההבדל? אז כפי שציינתי, ההבדל הוא ברמת התחכום, באלגוריתמיקה, במורכבות, ביצירתיות של התוכנה, שימוש בכלים סטטיסטיים, נתונים ממגוון מקורות, חיזוי והמלצות וכן הלאה. אוקיי, נתתי כאן דוגמה, היא לא באמת מחייבת, אבל היא מראה בגדול ארגון שיש בו הרבה מאוד מערכות, זה גם קצת קטן, יש בו גם מערכת שיווק, גם CRM, גם חיזוי עסקי, גם יעדים של הארגון, כל מיני מקורות מידע פנימיים, וגם מקורות מידע חיצוניים של ספקים ורשתות חברתיות לפעמים וכן הלאה, הכל ביחד עובר פעולה של עיבוד מאוד מתוחכם, ניקוי נתונים וכן הלאה, כדי לתמוך בקבלת החלטות עסקיות פרסה, כמו תכנון שיחות, מעקב אחר לקוחות, ניהול ביצועים וכן הלאה. כאן יש כל מיני שאלות לדוגמה, אבל זה רק כדי להבין יותר את המושג. ואני עובר למערכות קצת פחות סקסיות ומורכבות להבנה מבחינתי, כי כשאנחנו אומרים DSS, אתה אומר, שי, אתה מדבר מהר, מה זה מורכב וזה? אתם צודקים, ביריעה היחסית קצרה שניתנה לנו, קשה לעבור על הכל עם הדגמות מאוד מורכבות, אבל מערכת ERP היא משהו שכן לדעתי אפשר להבין טיפה יותר לעומק, גם בצורה אינטואיטיבית. מערכת ERP מוגדרת, זה ממש השם שלה, כ-Enterprise Resource Planning. זו מערכת שמוגדרת בתור מערכת לתכנון משאבי הארגון. אבל האמת היא שברמה המעשית זה הרבה יותר רחב מזה. אפשר לחשוב על מערכת ERP בצורה מושאלת, בתור איזשהו עמוד שדרה של חברה, אשר בנוי חוליות שמסדירות ביחד את התהליכים העסקיים המרכזיים בארגון. הכוונה בצורה קצת פרקטית, מערכת שלמשל מתחילה באיזשהו סעיף, בצבא זה היה, כשעבדתי זה היה מאוד נפוץ, מערכת שמתחילה בסעיף תקציבי מאוד ראשוני, עוברת דרך הצעות המחיר ואיסופן, החלטות של ועדת מכרזים, אישור התקציב, הביצוע, חוות דעת, התחשבנות וכן הלאה וכן הלאה, כל השרשרת הזו לכל אורכה. המערכת בנויה כמקשה אחת, בהרבה מקרים ניתן לטפל ברוב הערכים או לשלוף את הקשרים ביניהם באמצעות שאילתה אחת. אבל הרכיבים בה הם מגוונים כי בעצם המערכת יודעת לקשר בין כל הרכיבים, אפשר להגיד כל השלבים או הצעדים או הפונקציות ברמה מסוימת של הארגון העסקי. זה כזה one-stop shop לאינפורמציה ברמת התהליכים הארגוניים. בין היתר ניתן לשלוף משם נתונים שקשורים לכספים, למשאבי אנוש, ללקוחות וכן הלאה, וניתן להלביש עליה כמובן עוד רכיבים לפי הצרכים של הארגון. אגב, בארגונים יצרניים אלו מערכות שאפילו מקבלות משנה תוקף, כי מדובר בחברות שיש להן גם ממשק מול ספקים, צריך לבוא ולתאם את מועדי ההספקה, צריך לבוא ולבקר את שלבי ההתקדמות והתהליך, כל הבקרה התקציבית שקשורה לתהליך של הייצור, ניתוח סטייה בעלויות למי שלמד חשבונאות ניהולית וכן הלאה, ואת כל הדברים האלה וגם דברים נוספים אפשר לבצע במערכות ERP. עכשיו דוגמאות מבחינת Buzzwords מהתעשייה, אפשר לדבר על SAP ועל Oracle ועל Priority ועל מערכות דומות לזה.
כן, ביקשו קצת יותר לאט, אז תודה על הבקשה, זה חשוב. אני גם אחזור במשפט אחד, קצת יותר הדרגתי, וגם אנחנו נראה את הדברים בצורה כתובה, כאשר נאמר, מערכת ERP, מה שהיא עושה, זה לייצר קשר בין כל הרכיבים שמאפיינים את התהליכים הארגוניים העיקריים. למשל, בחברה שמייצרת מוצרים, אז החל משלב ההזמנה הראשונית של חומרי הגלם, דרך ההספקה והניהול שלה, דרך השלבים השונים בתהליך הייצור, ההספקה, ההתחשבנות וכן הלאה. בואו נראה איך זה גם בצורה כתובה. הנה, מערכת תכנון משאבי הארגון, כדוגמת SAP ואורקל, הקסם שבה או התועלת המיוחדת שבה בהשוואה למערכות מידע של הדורות הקודמים, תמון בעובדה שהיא משלבת הכל מהכל בהיבט, נרחיב, התהליכים הארגוניים העיקריים. עכשיו, נתתי כאן כמובן הדגמה, לא צריך עכשיו להתחיל ללמוד בעל פה וגם במסגרת העבודה לתאר את כל הרכיבים האפשריים, כי מן הסתם זה מאוד מורכב וקשור בהבנה מעמיקה של התהליך הארגוני על שלביו, וזו לא המטרה בסקופ שלנו, אבל כן, הנה דוגמאות לרכיבים, לחוליות בשרשרת, שרשרת הספקה, מערך הייצור, משאבי אנוש, מערכות פיננסיות וכיוצא בזה. מה שיפה זה שהקשרים בין הנתונים במערכת ברמת המשתמש הם פשוטים. ולמה הכוונה? אם אני ניגש להזמנה או לפרויקט מסוים דרך מערכת ERP, במקרים רבים אוכל לשלוף בקלות, בלי הרבה מאוד פעולות או תהליכים מורכבים, את המעקב ואת מכלול המידע אחר התהליך הקשור להזמנה זו. במקום חלילה להידרש להוציא הזמנה ממערכת אחת, חשבונית ממערכת אחרת, תקשורת עם לקוח ממערכת שלישית וכן הלאה, שזה כמובן הרבה פחות יעיל ולא כל כך מקובל בעולם מערכות המידע המודרני, ששם דגש מאוד גדול על פשטות ברמת המשתמשים, גם ברמת המשתמשים העסקיים, וכמובן על מעקב ובקרה שיש לה ערך מאוד משמעותי. כי כשהכל מפוזר, הרבה יותר קשה לבוא ולראות אם דברים התנהלו כסדרם ובשגרה. יתרה מכך, אל תשכחו שמערכת ERP גם מגבה תהליכים ארגוניים, אני אוסיף את זה, המערכת מגבה ומסייעת לאכיפת נהלים, או נעליים גם טוב, אבל נהלים ארגוניים. תבואו ותגידו למה הכוונה. נניח שיש שתי מערכות נפרדות. אחת של אישור תקציבי ואחת של ביצוע. אם המערכת בנויה בצורה מקושרת שלמה, אפשר לייצר מנגנון ומאוד בקלות שממש מונע את הביצוע לפני האישור התקציבי. זה יהיה הרבה יותר קשה, גם אם אפשרי, לעשות את זה כשאלו שתי מערכות שונות. זה בעצם ימנע מצב שאני מרים טלפון למשה מהלוגיסטיקה ואומר לו, משה, שומע אחי, עוד אין לי אישור תקציבי אצלך במערכת, אבל תעשה טובה, תאשר לי, כן, תזמין לי אותו, אל תדאג, יהיה אישור, נו, לא, בסדר. אין דבר כזה. במקרה שכזה, כל עוד עובדים ב-ERP, משה כמובן ישיב, מצטער אחי, המערכת לא נותנת לי, יש עליי בקרה מלמעלה, זה מיד קופץ לכולם בעיניים, אפילו אפשר לייצר כל מיני מנגנונים כאלה, זה לא השימוש העיקרי, אבל זו אולי דוגמה שעוזרת להמחיש מעט אינטואיטיבית את החשיבות בניהול מרכזי והקשר בין הערכים. אני מקשיב. או שזה לא היה אליי? אולי זה לא היה אליי. היי, אבל בהבדל כאילו בין זה לבין ה-OAS? OAS זו מערכת שכל התכלית שלה מבחינת ההדגש
זה להחליף תהליך אוטומטי, סליחה, תהליך ידני משרדי. זה לא קשור לאוטומציה של תהליכים ERP דווקא, זה קשור לממשק אחד שכולל את הכל. הדגש הוא אחר. בסדר? תחשוב בצורה הכי פשוטה. אופיס מול מערכת לניהול פרויקטים ברמה חוצת ארגון. זה לא כל כך דומה, נכון? עכשיו, זה נכון ש-OAS יכול לשרת גם מטרות אחרות, אבל זה ההדגש שלו. הוא הרבה יותר פשוט בתפיסה, והוא גם הרבה יותר, הוא הרבה פחות, נקרא לזה, מתואם לארגון, כי זה משהו כללי לפונקציה משרדית. ב-ERP אתה חייב שתהיה התאמה של אופן בניית המערכת והתמעתה לתהליך הארגוני. בסדר? כמובן זה סופר קריטי לארגונים יצרניים, לאו דווקא להם, אבל בארגון יצרני זה מקבל כוח, כי בארגון יצרני יש גם תקשורת מאוד משמעותית עם לקוחות, עם ספקים, עם תהליך ייצור, הזמנות, זה פשוט יותר מורכב, ובגדול, כמה שיותר מורכב וכמה שיש יותר אבנים או חוליות בשרשרת התהליכית, אז אפשר לקבל ערך מוסף גבוה יותר מ-ERP, יתרה על פיזור להרבה מאוד מערכות נפרדות, אוטומטיות או לא, ככל שתהיינה. אז זה לגבי הדבר הזה. יש כאן כל מיני שאלות ברמה בסיסית, להבנה למי שרוצה, לא לגמרי חובה. הסוג הבא של מערכות מידע מרכזיות, ואת זה אני מעריך שכולנו מכירים, קשה להאמין מי לא, זו מערכת CRM. מערכת CRM היא מערכת לניהול קשרי לקוחות. Customer Relationship Management, CRM, תכף גם נציג את זה על הלוח, אני רוצה קצת לדבר איתכם. כשאנחנו מדברים בקורס שלנו על CRM, אנחנו מבדילים בין שתי זרועות מושגיות. הזרוע הטכנולוגית של CRM, ניהול קשרי לקוחות, והזרוע הניהולית או האסטרטגית של CRM. ולמה הכוונה ולאן אנחנו מכוונים? בצד הטכנולוגי. בצד הטכנולוגי, מערכת CRM זו בסך הכל מערכת מידע, מן הסתם ממוחשבת, בהקשר הזה היא מתוחכמת יחסית, שהמטרה שלה היא לגבש את כל המידע שקשור ללקוח. מה זה כל המידע שקשור ללקוח, שי? אז קודם כל, כמובן, הזמנות, חשבוניות, היסטוריית שיחות, התקשרויות, אבל גם אולי אפילו מאפיינים אישיים, ניתוח של העדפות, אפיון דפוסי פעולה, כל דבר רלוונטי לגבי הלקוח שיכול לשרת, או את הלקוח, כי אפשר לשלוף את כל המידע שהוא צריך בצורה מלאה ושלמה, או את החברה, כי אם כל המידע לגבי הלקוח מרוכז והוא מספיק מגוון ומלא, אולי אפשר לגזור מזה למשל מסקנות על הצעות שיווקיות שתהיינה אפקטיביות עבורו, או דברים דומים. הרבה שואלים בהקשר הזה, אוקיי שי, אז CRM זה בעצם הכל על הלקוח. זה כמו ERP שי? לא לגמרי. ERP זו מערכת שהמטרה שלה היא להסדיר את מכלול הרכיבים של התהליך הארגוני. עוד הרבה לפני שדיברנו עם לקוחות לצורך העניין. ה-CRM מתמקד רק בלקוחות, ובתור שכזה, קודם כל הוא יכול להיות חלק מ-ERP, כלומר יהיו הרבה רכיבים ב-ERP, אחד מהם או כמה מהם יהיו קשורים ללקוח ויבנו את מערכת ה-CRM, ולפעמים מערכת CRM גם יכולה לעמוד בפני עצמה, כי לא כל ארגון צריך ERP, אבל כמעט כל ארגון בסדר גודל משמעותי צריך CRM. אם אתה גודל להיקף מסוים, צריך למשל לנהל את הפניות של הלקוחות. באמצעות כלים טכנולוגיים של CRM, פשוט הופכים את זה להרבה יותר הגיוני, מודרני, ובמקרים רבים יותר יעיל. כשמדברים אם כך על CRM, ניהול קשרי לקוחות, כל המידע על הלקוח במקום אחד יכולה להתקיים כמערכת עצמאית או כחלק מרכיבי ה-ERP. דבר נוסף שצריך להבין זה שברמה הטכנולוגית יש כל מיני כלים שמסייעים להגשמת המטרות של CRM.
אז למשל אפשר לדבר על מערכת לניתוב שיחות, כן? אני יודע, אני גם שונא את זה פזית, IVR, הקש 1, הקש 2, אני לא רוצה להגיד בא לי למות, אבל בא לי למות. אבל זה באמת משהו שעקרונית, תחשבו על זה שנייה תפיסתית, אמור לייעל את התהליך. מערכת או פונקציה של CTI, של Customer Information, שמיד כשאני מתקשר, רואים, היי שייקה, מה שלומך? מזהים, רואים את ההיסטוריה וכן הלאה. מערכות שקשורות לניתוב עומסים במוקדי שירות, למי להפנות את השיחה, למי לנתב, אילו אנליטיקות להוציא מזה וכן הלאה, כל מה שקשור ללקוח ולטיפול בו, גם מבחינת כלים טכנולוגיים, הרבה אומרים שייקה, מה לגבי הקלטת שיחות או אמצעים דומים? כן. מה לגבי משלוח של הצעות שיווקיות? כן. כמעט כל דבר שאפשר לחשוב עליו, שמקושר לממשק עם הלקוח, קשור למערכת CRM במידה והיא קיימת. אז זה לגבי האלמנט הטכני, בואו לרגע נהלך לזה, לשיעור על זה. שאלה רגע, מה זה XRM אז? XRM זה לא קשור למערכות CRM, אני לא יודע באיזה קונטקסט אתה מדבר על זה, אבל זה לא ה-XRM. בצבא כאילו המערכת ה-CRM נקראת XRM. אוקיי, אז יכול להיות שזה מותג ספציפי, אני לא באמת יודע, אני יכול לבדוק אחר כך, אבל כנראה זה מותג ספציפי, כמו למשל שאני עבדתי ב... אגב, זה נשמע הגיוני, XRM נשמע לי כמו מותג. אתה לא יכול לקרוא למערכת סתם CRM, כי זה יהיה מאוד נאיבי. XRM. אבל אפשר לבדוק אם יש לאלו שהם מאפיינים שהם מאוד מיוחדים. בכל מקרה, במערכת הזו יש לא מעט אפשרויות ברמה הטכנולוגית, מיקון התהליכים העסקיים שנוגעים לנקודת המפגש בין הארגון ללקוח, זו נקודה מרכזית, ניהול הפרונט אופיס, שזה אופן מתן השירות, אינטגרציה עם מערכת טלפוניה, מעקב, פרסום וקידום מחירות. חבר'ה, אני לא מבקש מכם ללמוד בעל פה את כל הפונקציות האפשריות ב-CRM, זה די מיותר. ככל שאתם תיגשו למערכת כזו בצבא או במסגרת ארגון אחר, אז מן הסתם אתם תדעו שהמערכת עוסקת בתעודי המידע על לקוחות בהקשרים כאלו ואחרים, ואתם תלמדו אונליין או יותר נכון בשטח, on site, מה בדיוק המערכת כוללת, ואתם תדעו את ההקשר שלה. אבל זה ברמה הטכנולוגית. צריך להבדיל, כשמדברים על CRM, בין הרמה הטכנולוגית, שזה אומר, אוקיי, זו תוכנה, והיא עושה XYZ, היא מזהה לקוחות באופן אוטומטי, היא מתעדת שיחות, היא מנהלת את מוקד השירות ברמה מסוימת, וכן הלאה, לבין הגישה הניהולית, זו הזרוע השנייה, של CRM. ולמה הכוונה? למה הכוונה בגישה ניהולית? תראו, מערכות CRM נוצרו מעבר לעניין של צורך, כי צריך לנהל את המידע הלקוחות, על בסיס פילוסופיה. פילוסופיה שבעצם גורסת שבלי לקוחות אין לארגונים באמת זכות קיום. וזה לא משנה אם למטרות רווח, לא למטרות רווח, מוסדות ממשלה, אין להם. או במילים אחרות, הלקוח, תפיסת CRM, הוא הנכס החשוב ביותר של הארגון. מגישה כזו, גישת CRM ששמה את הלקוח במרכז מבחינת חשיבותו לארגון, עולים הרבה מאוד נהלי עבודה, ואולי אפילו לפני כן, חזון עסקי שאמור לבוא ולתמוך במתן השירות ללקוח, בצורה המקיפה, המיטבית, היעילה, מבחינת התועלות ללקוח. למה אני טוען שעצם ההגדרה הפילוסופית או הניהולית של CRM היא לא חופפת למערכת הטכנולוגית של CRM? כי מערכת פזית, כמו שאת מכירה, היא בעצם סוג של רובוט. אני יכול לקנות את מערכת ה-CRM המתוחכמת והאינטליגנטית ביותר שקיימת בעולמנו. אבל אם אנחנו לא נאגן בנהלי עבודה, ואני אפילו אגיד במילים קצת יותר כלליות מזה, ב-DNA הארגוני, את מה שבאמת חשוב, ואת המרכזיות של הלקוח, כמובן לא רק בסיסמה, כי אם בנהלי עבודה ובבקרה ובתמרוץ ובתגמול מתאים שיתייחס לזה, אז יש פה סתירה ויש פה בעיה.
במילים אחרות, מה שאנחנו מנסים לבוא ולומר, שצריך להקפיד, וזה נכון באופן כללי, לא להתאהב במערכות מידע עם הרבה מאוד רעש וצלצולים, עם מאפיינים אוטומטיים ועם מצגות צבעוניות. כמו בהרבה מקרים אחרים, צריך לבדוק לא רק את ההתאמה לארגון, אלא האם התפיסה שלו, הנהלים שהוא מיישם, האופן שבו מכשירים עובדים ומנהלים אותם, עקבי עם התפיסה הזו שהלקוח הוא באמת מרכזי. סתם לאסוף עליו מידע ולא באמת לדאוג לו, כולנו יודעים, בסביבה המודרנית, זה לא באמת עובד. ולכן זה מאוד חשוב, כי בהחלט יכולות להיות שאלות בהקשר הזה, באופן כללי, וגם צריך להבין את זה כמנהלים ברמה הביקורתית, כל פעם כשמנסים לבוא ולהגיד לנו, אוקיי, הנה זו מערכת CRM, כדאי לכם לאמץ ולהטמיע, השאלה הבאה שלכם כמנהלים צריכה להיות רגע, רגע, רגע. איפה זה משתלב בפילוסופיה הארגונית ניהולית שלנו? אתה אומר שאנחנו צריכים, אני בכוונה נותן דוגמה מאוד ספציפית ואולי לא מייצגת, אבל היא אינטואיטיבית טובה. אתה אומר, אני בא למי שרוצה לאפיין את המערכת, שהמערכת הזו מקליטה שיחות. אנחנו, בתור ערך עליון, שומרים על הפרטיות של הלקוחות ונמנעים מזה ומתגאים בזה שזה לא אנחנו. אז, דוגמה מאוד קיצונית, וזה בדרך כלל פיצ'ר שאפשר לנטרל, אבל זה נותן לנו סוג של חשיבה בהקשר הזה. יפה מאוד מאוד. בוא נעשה הפסקה. כן, בשמחה. אז בואי רק נרשום את זה. קודם כל, דגשים. דגש ראשון זה שמערכת ה-CRM היא מודל אחד מיני רבים ב-ERP. הדגש השני, קיים הבדל עקרוני בין מערכת CRM, מערכת טכנולוגית שכוללת מגוון כלים ברמה הטכנית, כגון הקלטת שיחות, תיעוד פניות לקוח, זיהוי לקוח, מערכות CTI, ניתוב טלפוניה, מה שנקרא IVR, ועוד, לבין התפיסה הניהולית של CRM, שהיא בגדר אסטרטגיה עסקית עקרונית, הרואה בלקוח את הנכס החשוב ביותר בחברה ומעגנת מעלי עבודה ותהליכי עבודה התומכים בכך בראייה זו. בפרט, בהחלט ייתכן שחברות מיישמות או מטמיעות מערכת CRM מתקדמת, אך למרבה הצער לא כוללות תהליכי עבודה נאותים שאכן יבטיחו שימוש נאות באופן המתאים ללקוחות ולתהליך הארגוני בהקשר זה. זהו. יופי. וזו באמת הצעה טובה לצאת להפסקה, כיף כשנהנים, אז אנחנו נצא להתרעננות קלה ואנחנו נחזור עוד רבע שעה כזה להמשך הדיונים.